יש לי ספקים. בכסף כאילו או שסתם ככה? בכסף או סתם ככה? וואלה, לא בכסף, וואלה, מביאים לי בגלל שאני גבר. למה אנשים... וואלה, בוא שנייה, אבל מה אתה אומר על הגרם? בוא שנייה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה, ילד יא אפס? מה אתה עושה? לא! למה? למה? וואי, וואי. למה? למה? למה אתה סקאמר? למה ג'י, אתה סקאמר? וואלה, זה סתם, זה סתם, זה סתם. למה אתה אבל סקאמר? תודה על הג'וב שלך. למה אתה סקאמר, אחי? למה אתה סקאמר? מה זה תודה? למה? סתם, אתה רוצה את הג'וב שלך בחזרה? סבבה. סבבה. אחי, תחכה גם בבייס שלי אם אתה רוצה שאני שנייה אקח את זה רק כן, כן, אתה לא סתם. בשביל הקולקשן בוק אפשר כאילו יש מצב? אופה. סקאם לא. סקאם!